הילדים? הבעל. הבעל, איך זה נקרא? רואה חשבון. רואה חשבון? כן. עדיין רואה. איזה חשבון? אתה כאן להגיד שלום להורים. זה לא נעים להגיד שלום. מה יש לך כל היום אתה מצלם? פייסבוק. אה, חיות שלך שמחות לראות אותי, אם אתה עושה דבר. תלמד, תלמד מהם, תלמד כבוד, תלמד. קצת נימוס, תלמד מהחיות שלך. קצת, לא הרבה. כמו שאתה הבכור, אתה צריך ללמד אותם, מה הם אותך? נכון או לא? מה אתה עכשיו אומרים? אני לא מעצבן אותך, אני מחכה לך. למה אבא שלך, כמה שלך, כמה שלך, כמה שלך? אבא שלי בכלל הוא מבוגר, אין לו אפילו 80. אין לו אפילו 90. קברת כבר את כולם, יש מישהו בשכונה שלא קברת? יש לו שכל.